אני לי את הסליטה. אני הולכת לערוך ניסוי פדים. איזה פד יותר טוב? להתחיל? בקטנה? פד הראשון עמד ב... לא נוטף. אז יש עוד מקום למים. זה נוטף. מהצדדי. כן. אכן התוצאה. כושלת. כן, כושל. טוב, נעבור לפד מספר 2. אוקיי, זה של זה. לא, תעמידי את זה פשוט. לא, לא! זה פה. כמה כל פד סופג. נעמוד בפד השני. איזה חברה זה אבל? זה always. זה? always. כן. אוי, שפכתי לצד. אוי, שפכתי מלמטה. זהו, הוא נוטף כבר. אוקיי. תראו את התוצאה. שקר גס בפרסומות. פט קוטקס יותר טוב. לא, אבל למה אתה יוצא? אף אחד לא עושה את זה בבית, אני מטרפת את החזה שקר. למה הוא יוצא? אחר כך צריך לנסות טומפונים. מאיפה תשיג טומפונים? התחל. עכשיו חכי שזה יספג. שום בחורה נורמלית. אוי, זה נספג. חכי. אז אפשר להוסיף לו עוד מים. חכי. שום בחורה נורמלית לא הולך לך בכמות כזאת. אבל צלם טוב, רואים גם אותי? כן, אבל עדיין הבדיקה היא כמה פד יכול לספוג. וכנראה בפרסומת עובדים עלינו. אוקיי, עכשיו בפד הראשון אפשר להוסיף עוד קצת מים. הוא עמד במבחן, הוא סופג את זה. אפשר עוד להוסיף. הנה, לפד הזה אפשר להוסיף עוד, אני רואה. בוא נסתיר ראיות. בפד הזה אפשר עוד להוסיף כוס. עוד כוס? כן. אמילי, אל תגזימי, אמילי. לא, דווקא די ספג. אוקיי, הכי ספק פה זה קוטקס. הכי גדול. קוטקס לנשים בוגרות, זה מה שיצא. לא, חכי, אמילי, אל תעצרי. אחד. זה אחרי. זה אחרי. זה אחרי. מסקנה. הכי טוב והכי גרוע. כן. קוטקס. קוטקס לבוגרות? לא, זה בינוני.
כן, לא, זה לא בינוני, זה הראשון. זה הבינוני. זה הכי גדול. זה לילדות. אוקיי, בוא עכשיו נרשום. האדום. הכתום, מה זה הכתום? הצהוב. והירוק גם סבבה, נכון? ולמטה המנצח. אכן התוצאות. ומה לסיכום? ומה לסיכום? אוקיי. סיכום. וזה על ידי מומחה לפדים. ריטה סליטה. תקנו רק קוטקס.